שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. היום אני אספר לכם סיפור על איך שניסיתי לצלם לכם סקירה על הרחפן GGRC-H11. אז מה שעשיתי, לקחתי איתי את כל הציוד, לקחתי את הרחפן, יצאתי החוצה ומצאתי שדה יחסית קרוב לבית, עם שדה כזה שבעצם מורכב, יש אזורים של חול ויש אזורים של דשא כזה גבוה עם קוצים. אמרתי, אוקיי, מקום סבבה, מקום פתוח, מקום שקט. בואו אני אנסה לצלם לכם את הסקירה, הייתה שמש, היה גם קצת רוח, אבל על זה אנחנו נדבר בהמשך. בקיצור, התחלתי לצלם את הסקירה, את הפתיח, ומה שגיליתי בסופו של דבר, שצולם, יותר לא, נכון, לא צולם כלום מהפתיח, הוקלט אך ורק את הסאונד, הפתיח עצמו, הוידאו של הפתיח, או שלא הוקלט, או שנמחק בטעות, אני לא יודע, אבל זה מה שקיבלתי מהפתיח עצמו. שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. היום סוף סוף יוצא לי לעשות לכם סרטון על הרחפן GGRC-H11. יש לו כמה פיצ'רים נחמדים, כמו למשל מסך ומערכת FPV. זה אומר שבזמן שהמטוס, הרחפן טס, אני יכול בזמן אמת לראות לאן הוא טס בעזרת המסך. אני יודע שיש קצת רוח, אני מקווה שאתם שומעים אותי בסדר. דרך אגב, היום ממש מוצלח, יש מזג אוויר טוב, יש גם רוח שאנחנו נוכל לבדוק איך הרחפן מתמודד עם הרוח. אנחנו בינתיים נטיס אותו, ואז אחרי כל החלק הזה של בחוץ, אני אחזור לשולחן המוכר, ושם אנחנו קצת נסכם. נדבר על הרחפן, נדבר על היתרונות וחסרונות, אז בינתיים בואו נתחיל להטיס אותו. בגלל שהייתה השמש ממש חזקה על המסך של המצלמה וזה די סנוור אותי, לא ראיתי שזה לא הוקלט, לא שמתי לב והמשכתי כרגיל, ואז החלטתי להראות לכם איך הרחפן הזה בעצם טס, ומיקמתי כמה שאכלתי את המצלמה על הרחפן, וגם עם הטלפון ניסיתי לצלם, ניסיתי להראות לכם איך אני שולט ברחפן, כמובן שחברה שלי עזרה לי, כי אחרת אני לא הייתי מסוגל גם לשלוט ברחפן, גם להחזיק את הטלפון. ואחרי שככה טסתי קצת עם הרחפן, קצת קיבלתי ביטחון, הרמתי את הרחפן ממש גבוה, ואז התחילה רוח ממש חזקה. תוסיפו לזה שאני פשוט עדיין לא כל כך מנוסה עם השליטה על הרחפנים, והרחפן טס אף ממש ממש רחוק, התרסק איפשהו ממש רחוק, כבר לא הייתה לי שליטה על הרחפן הזה, אני בקושי ראיתי איפה הוא נפל, כי כבר ראיתי אותו ככה, כנקודה ממש שחורה וקטנה. הוא התרסק איפשהו בשדה הקוצים, ואז התחלתי לחפש את הרחפן. את האמת, ויתרתי אחרי חצי שעה, כי הייתי גם במכנס קצר, וגם הדשא שם ממש ממש גבוה בגובה, אני יודע, עד הבטן בערך, ונשרדתי. זה לא כזה כאב, חבר'ה, אבל הגירודים פשוט הרגו אותי. זאת אומרת, אני מעדיף להרגיש כאב מאשר הרגשה הזאת של גירוד, כי זה ממש הטריף אותי. גם הכלבה שלי גם כן ניסתה לעזור לי בחיפושים, אבל לא כל כך הצליחה. אותו, לאן אתה לוקר אותו? אתה לא תמצא אותו בסוף. ג'ני, איפה הוא? הנה הוא! אני לא מצליח פה. ביי ביי. היה רחפן טוב. היה רחפן ממש טוב. אתה רוצה אני אלך לחפש אותו? לא, לא. היה רחפן טוב. היה רחפן ממש טוב. אתה רוצה אני אלך לחפש אותו? לא. בקיצור, השלמתי עם זה שהרחפן עצמו הלך לאיבוד, ועכשיו אפשר לדבר קצת על הרחפן עצמו תכלס, מה אני הצלחתי להבין ממנו, האם הוא שווה או לא שווה. קודם כל, חבר'ה, הרחפן הזה נכון להיום עולה $90, אולי 85 כבר, בעיקרון $90, הוא לא שווה את הכסף, למה? קודם כל, הוא לא יודע להתמודד טוב עם הרוח. לא, חבר'ה, זה לא בגלל שהוא עף לי רחוק והתרסק לי, גם כשטסתי איתו בגובה יחסית נמוך, כשהייתה רוח, הוא ממש... היה לו ממש קשה לטוס נגד הכיוון של הרוח, זה אחד. דבר שני, המסך הזה של השלט, חבר'ה, לא רק בחוץ, בבית, כשאני יושב בחושך והמצלמה נמצאת בחדר אחר, אין תקיעות, זאת אומרת, אני רואה אונליין מה שקורה במצלמה, אבל הבהירות של המסך ממש ממש נמוכה. גם כשאתם נמצאים במקום חשוך, אתם בקושי מצליחים לראות משהו על המסך הזה, שלא לדבר על כשאתם בחוץ, כשאתם בשמש, בכלל אי אפשר לראות כלום. בעיקרון כל המערכת FPV הזאת זה יתרון אחד גדול, כן, אבל היא פה עומדת פשוט גרוע. מסך ממש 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 מאפן. כן אפשר לקנות אחרי זה מסך בנפרד, מסך יותר איכותי, אבל אתם כבר מגיעים לסכומים יותר גבוהים. בקיצור, לא שווה להתעסק. מצלמה, טוב, אני לא אוכל להראות לכם איך היא צילמה. הכנסתי בה כרטיס חדש של 16 ג'יגה, שגם כן מן הסתם הלך עם הרחפן. אבל מצלמה, מה שנחמד בה, שדרך השלט אפשר לשלוט, אם היא, אפשר לשלוט בזווית. אפשר קצת להרים אותה, קצת להוריד אותה. עדיין אני לא הצלחתי לראות איך היא מצלמת, אבל זה גימיק נחמד.
בעיקרון שליטה. שליטה הוא כן נוח לשלוט בו, אם אין רוח הוא דווקא קל יחסית לשליטה, ואם אתם חדשים אז כן, אז אולי זה נחמד, אבל שוב, בגלל כל החבילה שעולה 90 דולר, חבר'ה, לא, הוא לא מומלץ. אז בואו ככה נפרק את הרחפן הזה לגורמים. שלט לא שווה את ה-90 דולר. הרחפן הזה גם כן לא שווה. מצלמה אני לא יודע, אולי כן, בקיצור, מחיר מאוד גבוה. אם אתם תראו את הרחפן הזה במחיר של 60-70 דולר, אז אולי אפשר לחשוב. 90 דולר, אני ממש לא ממליץ לקנות אותו. וזהו חברים, זה הניסיון מספר א' שלי, שרציתי לצלם לכם סקירה בחוץ. פעם הבאה אני אנסה לצלם לכם סקירה על המכונית, על שלט. נראה לי יש לי שתי מכוניות או שמכונית אחת. אני כבר לא זוכר עם המכוניות, אני בטוח שזה ילך יותר טוב, כי אני לא אוכל לאבד אותם. וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, לא לשכוח לשים לייק לסרטון, לעשות מנוי כאן או כאן, להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין, דף הפייסבוק של קונים בסין. תודה רבה לכם, ביי ביי.